היי, ברוכים הבאים לסרטון סיכום חודש דצמבר. דצמבר היה חודש ממש טוב בשבילי. חזרתי לאכול בריא, התחלתי קצת להתאמן, ובעיקר היו לי מוצרים סופר כיפיים שאני רוצה להמיץ לכם עליהם עכשיו בסרטון הזה. אז אם בא לכם לדעת מה המוצרים הכי מדהימים שהיו לי בחודש דצמבר. דרך אגב, אני יודעת שאני חוזרת על עצמי, אבל אם זה לא היה ברור ועוד לא נשארתם לערוץ, פשוט תרשמו לערוץ עכשיו בהקלקה על רשום כמנוי או סאבסקרייב, תלוי באיזה שפה היוטיוב שלכם. ואל תשכחו ללחוץ על הציור של הפעמון גם, על מנת לוודא שאתם לא מפספסים התראות על סרטונים חדשים. מוצר מאוד מסקרן שבעצם התנסיתי בו החודש, זאת האחות הקטנה של מסקרה בולד של קרליין, אם אני לא טועה, אחת המסקרות הכי פופולריות בישראל, ולכן לא כל כך הבנתי למה הם מרגישים צורך לחדש, אבל אני מאוד שמחה שהם עשו את זה, כי אני מאוד מרוצה מהתוצאה. הסקיני בולד היא בעצם מסקרה שהאפליקטור שלה הוא מאוד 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 דק. זה מזכיר לי מסקרה, מה זה ישנה שהייתה לי, של אליזבת ארדן, אם אני לא טועה, שהגיעה בצבע זהב כזה. ואני מוצאת שהמסקרה הזאת מצוינת למי שרוצה פשוט להאריך מאוד את הריסים ולהפריד אותם. היא לא מהבה, והיא במיוחד מצוינת לריסים התחתונים. אם את אוהבת מראה של דור אייז כאלה בסגנון כמו טוויגי, עם ריסים תחתונים מאוד מאוד מודגשים, אז אני חושבת שהמסקרה הזאת מדהימה. היא גם תהיה מעולה פשוט לכל מי שאוהבת איפור בסגנון טבעי, כזה ללכת עם, להרגיש בלי. ממש קל להסיר אותה גם, המחיר שלה כמובן עממי, קרליין, והיא מעולה, פשוט מסקרה מצוינת, הרשימה אותי מאוד. אם יהיה לי זמן, אז אני אצלם עליה סקירה מלאה, ואם כבר צילמתי עליה סקירה, אז היא תהיה מקושרת בתיבת המידע. המוצר הזה, ה-Red Carpet Color, ה-RCK, הוא בעצם לא מוצר חדש, אני האמת השתמשתי בגוון מידיום שלו, בסרטון אתגר ההיילייטרים שעשיתי עם בר קלרי עם חברה שלי. חידוש פה בעצם זה הגוון, זה הגוון לייט, והוא בעצם מתאים מאוד לאור בהיר כמו שלי, הוא מתאים לעונת החורף, ואני בעצם השתמשתי בו היום פשוט בתור היילייטר קרמי, על עצמות הלחיה, טיפונת על האף, הוא מאוד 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 עדין, והוא עמיד, כאילו גם אם תלכו בגשם, הוא לא ישתף מכן. ואני מאוד אוהבת את המתקן שלו, הוא קרמי כזה, אבל הוא לא כבד והוא מצוין לעשות הברקות על הגוף, על הפנים. אני אפילו לפעמים משתמשת בו בתור בסיס לצלליות קצת מבריק, הוא גם גורם לצלליות להידבק אליו ממש טוב. לא יודעת אם זה מומלץ האמת, אבל אני עושה את זה. ואני מאוד מאוד שמחה שהכרתי את הגוון הזה לייט, כי אני חושבת שהרבה פעמים בכל מה שנוגע למשספי גוף ול-Body Illuminators, מה שנקרא, זה מאוד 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 פונה בעיקר לקהל שזוף. עכשיו, לא כולנו נולדנו מגנים של האור השחום המהמם הזה שמצטלם מדהים. חלק מהשלגיות שבינינו עדיין רוצות להיות מבריקות ומנצנצות ומהממות. אז אם את חיוורת ורוצה אבקה יפה וטבעית ועמידה, אז אני מאוד ממליצה על ה-RCK בגוון לייט, שוב, גם לגוף, גם לפנים. אני לא מאמינה שאני שוב עושה את זה, אבל כן, התאהבתי בעוד בושם. אני פשוט איומה, אני איומה בדברים האלה, אבל קודם כל, תגידו לי אתם, איך אפשר לעמוד בפני האריזה המטורפת הזאת? הבושם הזה הוא של מייקל קורס, הוא משגר איזה 4-5 שמים בשנה, כאילו באמת הוא לא נח, אבל הבושם הזה ממש שונה מכל הבשמים שלו, קודם כל בחיצוניות, רוב הבשמים של מייקל הם כאלה בדרך כלל מאוד גרלי כאלה, פמינים, ורודים, אדומים, קורלים, סגלגלים כאלה, הם ממש משדרים משהו כזה מתוק, והבושם הזה, כאילו, קודם כל הנראות שלו, ראיתי אותו על המדף, אני כזה, סטאפ, מה זה? זה כחול נייבי עם כמו אומברי כזה, קצת מחוספס, צבע זהב, מכסה זהב, מטלי, פשוט מושך את העין, והריח של זה, ריח חזק, זה לא ריח עדין, והוא קצת מזכיר לי את הבשמים היותר חושניים, היותר ארומטיים, בסגנון של בלק אופיום. אם את אוהבת בלק אופיום, את אוהבי את הבושם הזה. אם את אוהבת את פרפל לייס של ספרינג, גם כן, את אוהבי את הבושם הזה. אם את אוהבת בשמים שהם קצת יוניסקס, שהם לא לגמרי כזה ריח של בת, את אוהבי את הריח הזה. זה בושם חורפי, בושם עשיר מאוד.
והוא גם מאוד עמיד. זה העודד פרפיום, אז זה כמובן לא כל כך מפתיע שיש לו עמידות מאוד מאוד גבוהה, אבל אין, פשוט בוסם לחורף, מדהים, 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 תנסו אותו, ואם כבר ניסיתם אותו, אז מאוד מעניין אותי לדעת מה חשבתם עליו. את הפריט הבא, אולי תזהו מכל ערוץ אפשרי בערך אלה צחות בערוצים האמריקאים, זאת המאסטר פלט המדהימה של אנסטסיה בברלי הילס עם מריו, שהוא אמן איפור שמאוד מזוהה בתור המאפר של קים קרדשיאן. עכשיו, יש לי יחסי אהבה שנאה עם הפלטה הזאת, באמת. קודם כל, אני שונאת אותה, כי היא לא כל כך נגישה, אז גם אם אני ממליצה עליה עכשיו, זה לא יהיה לכם קל להשיג אותה, אז אני מתנצלת כבר, אבל אני כן אומרת לכם, תעשו כל מאמץ כדי להשיג אותה, כי היא באמת באמת שווה. ועכשיו אני אגיע לסיבה השנייה למה אני שונאת אותה. היא כל כך טובה, שאני לא מתאפרת עם צלליות אחרות מאז שיש לי אותה. כל איפור שעשיתי החודש, כל מראה איפור היה עם הפלטה הזאת. הפיגמנטיות של הצלליות היא לא מהעולם הזה. הן גם נגמרות נורא מהר, שזאת עוד סיבה לשנוא אותה. זאת אומרת, מספיק 3-4 שימושים כבר מתחיל להיות כזה שקע, מין גומה כזאת בפן של הצללית, וזה מרגיז כי זה סוג המוצרים שלא בא לך שיגמרו. להפך, זה עושה לך סוג של מין התקף חרדה כזה, כי את לא רוצה. אני השתמשתי בה גם בסרטון בו תתפרו איתי שעשיתי ביחד עם דיטי מסר, ואפשר שם לראות את הביצועים שלה ממש בלייב, אבל אני כן אראה לכם את הסקאלה של הגוונים. יש פה שילוב של גוונים ניטרליים, יש פה גוונים חמים, ויש פה כמה גוונים קצת יותר מיוחדים, כמו הכחול המדהים הזה והירוק זית המטורף הזה שפשוט בא לי להתאפר בירוק כל פעם שאני רואה אותו. עוד לא עשיתי את זה, אבל אני צריכה לעשות את זה. וכמובן הגוונים היותר ברונזים, חמים, רוסטי, שנורא נורא הולכים עכשיו, וזהובים כאלה, ויש פה שלושת אלה הם מט, כל השאר שימרים. יש לי עכשיו מלא איפור, לא בא לי להשתמש בו, אני רוצה להשתמש רק בה. אני בקשר מחייב איתה, וזה בעייתי כי היא לא כל כך זמינה, זאת אומרת, מה אני אעשה כשהצלליות האלה יגמרו, אני לא רוצה לחשוב על זה, זה מלחיץ אותי כבר מעכשיו, לא רוצה. אני ואת נהיה ביחד לנצח. תבטיחים. וההמלצה האחרונה שלי, החודש הזה, זה בעצם ספר. זה לא ספר חדש, יכול מאוד להיות שהרבה מכם כבר קראתם אותו. זה ספר ששאלתי מהספרייה, וכן, אני ממליצה מאוד לרשום ספרייה עירונית. קודם כל, זה חסכוני, כאילו, במקום לקנות ספרים, תשאילו אותם. זה גאוני. בכסף שתחסכו על קניית ספרים, תוכלו לקנות את הפלטה של מריו. זה ממש ממש כדאי. אני רוצה ממש להמליץ על הספר הזה. כתב אותו סופר בריטי, אם אני לא טועה, טום רוב סמית. זה בעצם ספר שלא מתרחש באנגליה בכלל, הוא מתרחש ברוסיה. בתקופה, הוא נע בין תקופות, גם בתקופה של הרעב הגדול של שנות ה-30, שלא היה לי מושג עד כמה אפשר לתאר רעב בצורה מציאותית ונושכת. וקצת על האזור של המשטר של סטלין, הנפילה של סטלין, ובעצם רוסיה הקומוניסטית במיטבה או בשפלותה, תלוי איך אתם רוצים להתייחס לזה. מדובר פה בעצם בספר מתח, כמעט כל ספר שאני אמליץ עליו יהיה כנראה ספר מז'אנר המתח, כי זה סוג הספרים שאני הכי אוהבת, ובמיוחד מתח פסיכולוגי, אם אפשר איזשהו רוצח סדרתי שם, כמה סטיות, אז עדיף. וזה בעצם פה מדובר על רוצח שהוא רוצח סדרתי. הוא בעצם משתמש במנגנונים הבירוקרטיים של רוסיה ובפחד שהיה לאנשים מהשלטון ומהנציגים של השלטון, הפרנויה, הבירוקרטיה, ההבנה הזאת שאתה לא בטוח ברמה שמספיק שמזכירים את השם שלך כחשוד, אז החיים שלך יכולים פשוט להיגמר באיזה גולג שבו תעבוד עבודת פרך בקרח. זה מלחיץ אותי, זה מטריד אותי, תוך יומיים, שזה נדיר כי כאילו זה אומר שבמקום לישון קראתי את הספר הזה. זה פשוט ספר, וואו, הוא כל כך טוב, הוא כתוב כל כך טוב, הדמויות כל כך מעניינות, הוא כל כך אמין, אני פשוט מרגישה שאני נמצאת שם בתקופה הזאת, אני מרגישה את הרעב, אני מרגישה את הקור, אני מרגישה את הפחד, אני מרגישה את את החרדה, אני מרגישה את ההיסטריה הלאומית שעוברת על רוסיה בספר הזה. אין לי שורשים רוסיים,
אבל אני חושבת שדווקא מי שכן בא מרקע רוסי, זה יכול להיות לו עוד יותר מעניין לקרוא את הספר הזה ולהבין קצת על הקיום שהיה באותה תקופה. אז כן, אני ממש מריצה על הספר הזה. אני יודעת שיש לו גם סרט עם תום הרדי. אני בכוונה חיכיתי קודם כל לקרוא את הספר ורק אז ללכת לראות את הסרט, כי כזאת אני. כן, הסרטון היום הוא קצר ומתומצת, לא ניסיתי המון דברים החודש. לא היו המון מוצרים שנחרטו לי בתודעה כמוצרי חובה, אבל אני כן יכולה להבטיח לכם שכל אחד מהמוצרים שהראיתי בסרטון הזה, ובכלל בכל הסרטון המומלצים שלי, זה מוצרים שאני אישית ממש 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 אוהבת, וממש רוצה שתנסו אותם גם ותיהנו מהם כמו שאני נהניתי מהם. אז כן, אני אסיים עכשיו. אני רוצה לאחל לכם ששנת 2017 תהיה מדהימה לכם, תהיו בריאים, תהנו מהחיים, תראו סרטונים, אבל גם תפסיקו קצת לראות סרטונים. יש משהו נורא שקרי בכל העולם הזה של יוטיוב ואינסטגרם וסנאפצ'אט, וזה נראה כאילו הכל כזה מושלם וכזה כיף, וכל יום רק לדבר על מוצרים ועל איפור וללכת להשקות ולאירועים ולעשות סלפי, זה כאילו, זה נחמד, זה מטבל את החיים, אבל זה לא החיים עצמם. החיים עצמם זה להיות עם מי שאתם אוהבים ומי שעושה לכם טוב, וזה מה שאני מאחלת לכם, וגם על עצמי האמת, השנה, להיות טובה על עצמי. וזהו, בואו פשוט נתראה בצד השני, 2017. Bring it on.